שלום לכם, צוות קריאה שלישית, ערוך ומוכן. אילן גילון, חבר הכנסת ממרץ, חבר הכנסת דוד ביטן, יושב ראש ועדת הכנסת, איש הליכוד, מאיר שטרית, לשעבר שר וחבר כנסת, וזאב קם, אנרג'י ומקור ראשון, וכולנו עם שלוש קריאות וקריאה אישית, אבל כרגיל מתחילים בקריאה הראשונה. ראיתי בן אדם שרק מסית. הוא מבקש מאיתנו גינוי, אנחנו כבר מאתמול אמרנו שאין שום דבר שיכול לתרץ מעשה נתעף כזה. קיימים פערים גדולים בין המגזר הערבי לבין הציבור היהודי. פערים במשאבים ופערים באכיפת החוק. פערים בזכויות ופערים בחובות. מדברים על מקל ומדברים על גזר. דוד ביטן, לא היה נבון להדגיש יותר, דווקא בימים הקשים, את הגזר לפני המקל לציבור הערבי? קודם כל הדגישו, הרי הח"כים הערבים, נתניהו זה ראש הממשלה הראשון שבא עם תוכנית כזו ודווקא ראש הממשלה מהימין, כי זה אינטרס שלנו לשפר את המצב של ערבי ישראל. אבל אתה רואה, אני לא קורא לזה כפיות טובה, אבל הם לא מעריכים שום דבר. מעולם, דרך אגב, האוצר לא נתן כספים בלי תנאים. אבל יש התנאיות. זה גם עכשיו. אבל יש התנאיות שכנראה הן בלתי אפשריות לציבור הערבי. לא, יש התנאיה למשל מסוימת של בנייה לגובה, של בנייה רבויה, למה לא? זאת אומרת, לתת כל כך הרבה תקציבים ובסופו של דבר לא יהיה להם איפה לגור. הרי צריך להכין תוכניות גם של בנייה רבויה, זה אחד התנאים למשל. האוצר תמיד, דרך אגב, מתנה תנאים שהם לטובת הציבור. אפילו הבימה שקיבלה כספים אמרו אנחנו רוצים רה-ארגון. זה קורה בארץ בכל מצב, גם לערבים וגם ליהודים. לא נשמע לך הגיוני, אילן גילון, מה שאומר ביטן? מה שנשמע לי הגיוני, שאולי פעם צריך לשנות את היוצרות. ראש הממשלה אמון על האמירה, ייתנו, יקבלו. אולי יקבלו, ייתנו פעם אחת. אולי צריך לשנות את ה... אולי צריך לשנות את היוצרות. אתה יודע, אני לפני שנים, הייתי יום אחד בערבה, בביקור. וברחוב הראשי שם אני רואה שאיך אני משתכשך בתוך הביוף שזורם אשכרה ממש ברחוב. ופתאום אני מסתכל כלפי מעלה ואני רואה את הבתים הבועקים של לוטם, הלבנים, היפים, ואז פתאום אתה רואה את הטמטום של כל כך הרבה עשרות שנים במשך כל כך הרבה זמן, כל הזמן אותו דבר. אז אני אומר, בואו נשנה את היוצרות. מדינת ישראל היא מדינת היהודים וכל אזרחיה גם כן, ולכן צריך, וכל אזרחיה גם כן, היהודים וכל אזרחיה גם כן, ולכן הגיע הזמן לראות אותם תוך שוויון מלא. אבל כן, ראש הממשלה מסית ומדיח, זה אין פה... דוד ביטן, תגובה קצרה ונעבור לאגף האחר. בנושא תכנון ובנייה ופיתוח, מי שמופלה לרעה זה היהודים, לא הערבים. מדוע? כשאנחנו הולכים לבנות בית, אנחנו משלמים היטלים, עם ההיטלים האלה עושים כבישים, פיתוח, ביוב וכו'. הערבי בונה בנייה בלתי חוקית, ואחרי 5 שנים אומר, הוא יש לו כביש לי אין, ואז אנחנו נותנים להם את זה מתנה. אז קודם כל בואו נשים את הדברים בפרופורציה, אין לנו ברירה, חייבים ליישר קו, אבל בינתיים אנחנו מופלים לרעה, לא הם. מאיר שטרית, בכל השולחן הזה אתה מנוסה מכולם. כבר ראית הבטחות, ה-15 מיליארד יגיעו או לא יגיעו? זו בדיוק השאלה שעומדת על הפרק. אני מקווה שהפעם יגיעו. זאת התקווה. כי קודם כל צריך לקחת בחשבון, מה זה 15 מיליארד? אני מניח שהממשלה עושה בדרך כלל בכל התוכניות האלה בעבר, היא אוגדת את כל התקציבים שמיועדים למגזר הערבי בכל משרד, ושמה את זה כאילו ביחד לתוכנית אחת. אני מניח, זה לא מגיע ל-15 מיליארד. זאת אומרת, הממשלה פה הוסיפה כסף מעבר לתקציבים שנמצאים במשרדים. ואתה בעד זה, כמובן. אני בהחלט בעד זה, אני חושב ש... אבל אז באים אירועים, ואדם רותח, והולכים צעד אחורה. זה טעות. אני חושב שראש הממשלה היה צריך בעניין, בקטע הזה, להסתפק במתת. זה לא, אין זה אומר שהוא לא צודק לגבי הפער בחובות והפער בזכויות, הוא צודק. אבל זה לא הזמן להגיד את זה. מבחינה טכנית, או לפחות מבחינה פוליטית, צריך להסתפק במתן, להסביר שרוצים לסייע למגזר הערבי, להביא אותו לשוויון של זכויות מלא ושוויון אפשריות מלא, ובנושא של חובות צריך לטפל, לא צריך לדבר. עכשיו, גם זה, אני מספק אם זה יקרה. זאת אומרת, אני מספק אם הכסף הגיע, ואני מספק אם באמת אכיפת החוק תבוצע, כמו שנאמר. שלום, אין תאים שקשורים לתאים. תאים לא קשורים לזה, לא לטרור ולא לאכיפת החוק. דוד, אני מגיע לזה. הם קשורים לדברים אחרים. דוד, אני מגיע לזה. או בנייה רבויה, דברים אחרים. מה שצריך להסתכל פה בהקשר העובדתי. זה לא קשור למה שקרה. לא, ראש הממשלה הדגיש את זה לאכוף את החוק. הדגיש, אבל זה לא התנאים. הסיפור הזה של התנאים שכאילו הגיעו כאיזושהי נסיגה מהתוכנית המקורית, זה פשוט דבר לא נכון. בתוך התוכנית עצמה, בתוך
נוסח החלטת הממשלה, יש אמירות מפורשות על זה. כן, אבל היה דגש ופרסום אחר כך. אבל התנאים לא קשורים לזה, לא קשורים לדברות. אני ראיתי את ההחלטה שעליה הצביעו השרים. מפורש כתוב שם שהדבר הזה מותנה באכיפת בנייה בלתי חוקית. לא, הדברים נאמרו בדיוק אחרי הפיגוע, כביכול. מה זה נאמרו? זה מופיע בהחלטת הממשלה. אם אתם לא תקיימו את החוק, לא ניתן לכם את מה? את מה? זה מופיע בתוך החלטת הממשלה. בנוסח שהתקבל עוד בשבוע שלפני האירוע ויומיים לפני הפיגוע, התנאים מופיעים שם. אבל אני חייב להגיד, יש פה איזשהו אבסורד שאני לא מצליח להבין אותו. בפעם ראשונה שאני רואה מישהו שמאשים מישהו אחר בהסתה, כשאותו אדם בסך הכל מדבר על אכיפת חוק. הרי מה אמר נתניהו באותו נאום מפורסם במוצאי שבת אחרי הפיגוע? הוא דיבר על זה שהוא לא מוכן שתהיה מדינה בתוך מדינה. הוא לא מוכן שתהיה... כן, אבל הדגש של... זה הסתה. אמירה שהגיעה הזמן לאכול. לא נקרא לזה התרסה. זה לא, רק אוטובוסים נוערים. אגב, יש לי מילת ביקורת על נתניהו, כי זה נכון, 7 שנים מי שלא אכף את החוק, זה גם הוא, וגם אנשים שנשלחו מטעמו. אבל להגיד על אכיפת חוק... שהיא הסתה, על רצון להגיד, זהו, נגמר הסיפור של בנייה בלתי חוקית במגזר הערבי, ונגמר העניין שאי אפשר להכניס משטרה פנימה במצב רגיל, זו הסתה, אלוהים אדירים, נו באמת. שום מילה על הטרור. יכול להיות שהעיתוי, יכול להיות שהוא אמר דברים נכונים, אבל בעיתוי לא נכון. הערבים, שום עיתוי לא מתאים להם. מה שלא טוב, הם יגידו שזה לא בסדר. אולי גם ליהודים לפעמים זה לא. מה שחשוב זה שנתנו לתוכנית מאוד גדולה, נתנו הרבה מאוד תקציבים על מנת לתקן את העיבושים. אנחנו לא נתנו שום דבר, זה מדינה גם שלנו. מה עם הנשק? לפי דעתכם יש סיכוי... ולכן שיגידו תודה ביום שבוע. יש סיכוי, אילן, שאחת ולתמיד יהיה שיתוף פעולה בעניין איסוף הנשק הלא חוקי. אני מקווה שכן, אני שומע את הדבר הזה מן הממסד הזה, שפה כל הזמן מקללים אותו, אני מקווה שזה כן יקרה. השאלה, כמה משטרת ישראל תרצה להיכנס לתוך היישובים? אילן, יד על הלב, אני חייב לשאול שאלה, יד על הלב. יבוא השלב של הנשק, האיסוף של הנשק הבלתי חוקי, ומישהו יירה על שוטר והשוטר יצטרך להרוג אותו. הרי לא תקפצו לשם ותגידו, איך המשטרה מתנהלת? אכיפת החוק במדינת ישראל לוקה בחסר לא רק במגזר הערבי, אני אומר בצער את זה, גם במגזר היהודי, בצורה פראית. כן, אבל יש לא חוקי, נמצא בחמויות. גם במגזר היהודי יש מאות, אתה שומע, מאות אלפי כלי נשק שמוחזקים ללא רישיון. אז צריך גם את זה לאסוף. תודה רבה. החוק צריך לחול על כולם. תודה, אנחנו לקריאה השנייה. ראש הממשלה רוצה למנות 2 שרים חדשים בליכוד במקום 2 השרים שהתפטרו, דני דנון שנסע לאום וסילבן שלום שנאלץ לפרוש בגלל ההטרדה. אלא מה? אומרים לו כחלון ובנט... שניהם ליכודניקים. כן, שניהם ליכודניקים. אומרים לו כחלון ובנט, לא, סליחה, פוס. ההנחה היא, הממשלה לא תיפול על זה, אבל עדיין יהיה מענה לראות איך זה נפתר. ונפתח בפרשנות פוליטית, זאב קם. קודם כל, הממשלה באמת לא תיפול. אבל מה יהיה בכל זאת? תשמע, אני מניח שבסופו של דבר ימצאו פתרון וימנו שר אחד, ויש לזה סיבה משמעותית. שר לנתניה, אחד. שר אחד ולא 2. כלומר, בני בגין שוב לא יהיה שר. בני בגין יוקרב פעם נוספת, אבל בני בגין, מהבחינה הזאת, הוא גם קל לנתניהו, כי נתניהו מחויב לצחי הנגבי, יש לו התחייבות שתוך שנה הוא מאז... הוא יהיה שר הקרבה. אפשר לקרוא לזה ככה. אני חייב להגיד אולי שעד... הוא יהיה יושב ראש ועדת חוץ וביטחון? הוא או דיכטר, אלה אחד מהשניים שבסופו של דבר תמצא אותם יושב ראש הוועדה, זה גם כן קרב, אבל נתניהו מחויב לצחי הנגבי כי הוא יושב ראש קואליציה, כי הוא קיבל הבטחה שתוך שנה הוא יהיה שר, ולכן את ההבטחה אליו הוא יכול לקיים. השר השני זה היה איזשהו מחווה של רצון טוב, אי אפשר, בסדר. אגב, צריך להסביר מה ההסבר הפוליטי להתנגדות של בנט וכחלון לשר נוסף מהליכוד. בין לבין הצטרף ליצמן כשר לממשלה, ויש מפתח תיקים. מפתח התיקים עכשיו השתנה בעקבות ההצטרפות של ליצמן. מאיר שטרית, עברת סרטים כאלה בחיים שלך? אני מסכים מהערכה שלו. אני חושב מה שיקרה, אם אנו שר אחד, אם אנו צחי הנגבי, וזאב בגין יהיה יושב ראש ועדת חוץ וביטחון, גם כפיצוי על זה שהוא היום לא, אפילו לא חבר ועדת חוץ וביטחון. ואגב, אם אתה שואל אותי איפה בגין יענה יותר, אם אתה שואל אותי לאן ללכת, הייתי אומר, הולך להיות ראש ועדת חוץ וביטחון. זה פורום מכובד יותר מאשר... כן, אבל זה עוד לא מובטח. אמרתי, אם הוא היה שואל אותי מה לבחור, הייתי הולך להיות ראש ועדת חוץ וביטחון. הוא היה, אגב, פעיל מאוד ועדת חוץ וביטחון, מאוד מעמיק, מכיר את החומר היטב, ויכול לעשות את העבודה בצורה יוצאת מן הכלל, ולדעתי גם מגיע לו מכל בחינה שהיא. ולדעתי יהיה גם זה ספח, הרי הדרישה של כחלון היא למנות עוד אדם מטעמו סגנית שר, או סגן שר. ולדעתי, ביבי ישלם את המחיר הזה בשביל... רחל עזריה, רחל עזריה, כן. דוד ביטן, וחוץ מזה לנתניהו יש עוד כמה בעיות, הוא צריך לעבור התמודדות קשה בליכוד לראשות המפלגה, נכון?
איך הוא יפתור את כל הבעיות האלה בבת אחת? קודם כל אני מסכים עם מה שהם אמרו, אבל הטיעונים של כחלון הם לא נכונים, כיוון שסילמן כשהוא היה שר, הם הסכימו למנות עוד שר. ועכשיו להתמודדות הקשה בליכוד. עכשיו לגבי ההתמודדות בליכוד, תמיד מעניין. אף פעם אתה לא מתחיל מהלך ומסיים. להערכתך, בעוד כמה שעות כבר תהיה החלטה, אבל להערכתך מה יהיה? תהיה התמודדות או לא? אני יודע שנתניהו מבקש התמודדות, והוא מבקש שוועדת הבחירות תחליט על מה זה התמודדות? התמודדות עם עצמו. כוונה, הליך בחירה. לא להתמודדות, אלא הליך בחירה. אתה יודע שיש סכנה מסוימת. הוא ייבחר כמובן. יהיו הרבה פתקים, לא, יהיו הרבה פתקים לבנים, אולי. בליכוד תמיד שליש. לא, בליכוד, לא, לא יהיה מצב כזה. לא, שאנשים יצביעו נגד? אני לא ירוב. יהיה נגד. אני לא בטוח שנתניהו טוב לתהיה הצבעה. בליכוד שליש תמיד נגד, אבל לא דובר פוליטי. לא בטוח שההצבעה טובה לנתניהו, כי תחשוב, כמה אחוז... אבל הוא אומר שכן. מה אחוז ההצבעה שיבוא ויתרח כדי להגיד כן או לא? 20% נגדים יוצא. קודם כל לא יהיה הרבה. אבל בליכוד תמיד שליש נגד, וזה לא על התמודדות, אלא הליך בחירה. ועכשיו כבר... הוא לא רוצה שבועות שנה יבוא, ועכשיו כבר האופוזיציה. כן, כן, תשמע, קודם כל זה נורא מפליא אותי שביבי מחלק תיקים, אני הבנתי שהוא רק אוסף תיקים, לא יהיה לו מספיק לעצמו. אבל ברור לגמרי שהדוגמה שהוא ממנה שואף זה הכלאה בין ארדואן מצד אחד לבין פוטין מצד שני, ואגב זה הולך, הוא אמר שמה שהוא רוצה הוא משיג, ובכיוון הזה הוא באמת משיגו כרגיל, יגיע גם כשהוא מתמודד לבד מקום שני, והבעיה המרכזית זה ביבי, זה הקצר הגדול ביותר, לא קצרים אחרים. למה הבעיה? העם תומך בו, מה הבעיה? אבל אילן, באתם בטענות כשהוא אגר תיקים, עכשיו הוא רוצה לחלק, אז זה גם לא בסדר. לא, אבל כשאני מתפלל, להפך. מאיר שיטלי, קודם כל במקומו הייתי מנסה, ואני מניח שהוא מנסה להרחיב את הקואליציה שלו. כי הקואליציה היום מאוד רואה. מאיר, זה לא קורה. רגע, נקודה. רגע, אני מציע להסתפק, להתעזר בסבלנות. יש לו ביד, תזכור, הוא מחזיק עדיין תיק התקשורת ותיק החוץ. ותיק הכלכלה. שאולי עכשיו יעבור הלאה. יש שלושה תיקים שאפשר לתת מפלגה שתצטרף. לי עושה רושם, ואני אומר לך שיעשו מאמצים גדולים לצרף את... ליברמן. טוב, זה נעשה כבר מהרגע הראשון. נכון. עכשיו משפט אחד, כי אין לנו הרבה עוד לקריאה הזאת, משפט אחד על דרי למשרד הפנים. זאב, אתה עושה פנים... אני לא רוצה להחלט את המהלך של דרי, בגלל שדרי קיבל את האפשרות לקבל את תיק הפנים בתחילת הקדנציה. זה לא נמנע ממנו. הוצע לו התיק הזה, דרי אמר, התיק מקוצץ, יבואו בטענות, יגישו בגצים, אני מוותר על זה. מה השתנה? השתנה שאין משרד כלכלה עכשיו. אבל יש משרד פריפריה מוגבר, עם הרבה תקציבים. השתנה דבר אחד, שכבר בגץ החליט. וכשהוא הציעו לו, בגץ לא החליט עדיין כלום. לא, בגץ דיבר על המינוי שלו כשר. לא, לכן הוא פחד מזה. אין לנו הרבה זמן להקריאה הזאת, אז אתה לא מבין אותו. אני לא מבין את זה. ואתה? אני בעד שיעשה חוק שקובע, שאדם שעבר עבירה שישימה קלון, לא יכול להיות בשירות הציבורי, נקודה. דוד ביטן. אני בעד, אני חושב שהוא יש לו ניסיון, יהיה שר פנים טוב מאוד. הטרגדיה היא שאם אני אלך מחר לציבור, אני אגיד לו את שור מי ישקתי וחמור מי גנבתי, אגיד לו, הבחור הזה מטומטם. הוא לא מתאים לפוליטיקה, וזאת הבעיה הנורמטיבית שלנו, לכן אדם כמו דרעי מגיע בחזרה למשרד הפנים. על הציבור להחליט בעניין הזה בסופו של דבר. הציבור זה אתם, החוק. ועכשיו בקריאה השלישית... חוק מאשר, גם בגץ אפשר. ועכשיו בקריאה השלישית אנחנו מגיעים לעובדה. שאת עושה כדי למנוע את זה? תופס אותה ורצות. כן, זה קודם ג'ודו, אחר כך גזנקה. אילן גילון, מה היה קשה לגנות בצורה חד משמעית וברורה במקום לדבר על התחקיר? על מה אתה מדבר? על העניין של, תחקיר עובדה עזרא נאווי. תראה, קודם כל יכול להיות שיש נבלות כאלה גם בתוך המחנה שלי, אני לא יודע מי זה, לא מכיר גם לצערי, ותאמין לי, לא ראיתי את ה... את התוכנית, אני אמינה עליי אילן הדיין, וכנראה שזה מאוד רציני. וצריך להוקיע ולגנות, ותראה, גם בתוך השמאל יש איזה מניאק. כל השאלה של עניין של קנה מידה, שתבין. ולכן האדם הזה, אם הדברים קרו באמת, בסופו של דבר, האדם הזה הוא לא יכול להיות בשמאל, כי השמאל תכליתו הוא שהאדם הוא תכלית הכל. איש כזה, שהוא מניאק כמו שכאמור, הוא לא יכול להיות חלק מתוך השמאל, מה יש לו לגנות כאן בכלל? זה דבר אוטומטיבי. עכשיו אתה אומר דברים מאוד ברורים, שברגע אחרי התחקיר... שאני לך, כמו שיש טייקונים אדומים בין הסוציאליסטים, כאלה שמזיקים לפועלים, יש בתוך השמאל אנשים שאוהבים את האנושות, אבל שונאים את האנשים. ולכן אני יכול רק לגנות את זה בכל פה. דוד ביטן, אני אשאל אותך שאלה הפוכה. והימין לא קפץ גבוה מדי בגלל אחד, כל העדה תחתה?
א', כן, מכיוון שאני גם לא אהבתי את זה שאם מישהו מהימין עושה איזושהי בעיה, עושה משהו לא בסדר, או נחזור לצבא, שמישהו עושה טעות כבר מציגים את זה בכל העולם, ואנחנו התנגדנו לזה, גם פה זה הפוך, אבל הבעיה היא פה היא אחרת. הם מתנועות לנושא דמוקרטיות, לנושא של זכויות האדם. דבר כזה שיצא מהם זה דבר הזוי. אז אמר פה אילן גילון דברים מאוד ברורים. הוא אמר, אבל העמותות, שים לב מה הם אומרים. העמותות אומרות בסדר, זה קרה, אבל הדבר הכי גרוע זה שהוא מדבר כאילו שהוא פלסטיני. זאת אומרת, נהייתה זהות בין הפעילים של העמותות האלה לבין הפלסטינים. אבל זה הוא, אני חוזר ואומר, זה אחד. זאת הבעיה העיקרית. אז אני אומר, אני מקבל את זה שלא צריך לבקר את כל הפעילים של השמאל בגלל אדם אחד כזה או אחר, כמו שאני מצפה מהם. לא לגנות את כל פעילי הימין בגלל פעולה כזו או אחרת. שילמדו לקח, שזה בסוף עובד לשני הכיוונים. הזרוע המדינית של תנוער הזוועות נמצא במשלה. זה עובד לשני הכיוונים. הבעיה היא אחרת. אין פשוט, אתה ראית זהות בינו לבין, הוא כמעט, הוא מדבר כמו פלסטיני. זה בדיוק הבעיה, שאתה יותר מדי מתעסק בזה, אתה פתאום יש לך זהות בדיוק כמו אלה שנחטפים והופכים להיות חלק מהחוטף. זה בדיוק מה שקרה פה. ולכן, שיעשו חשבון נפש. השמאל, העמותות האלה צריכות לעשות חשבון נפש, זה מה שהם צריכים לעשות. ולכן זה בדיוק עושה את ההבדל, שבתוך השמאל מוצאים איזה אדם איזוטרי שמכנה את עצמו ככה, באיזה עמותה איזוטרת בימין, אותם אזובייקר היום הם שר המשפטים, הם שר החינוך, הם אנשים שיורים לראש הממשלה בין העיניים, אני לא מוכן, הם אנשים שהם תליינים חובבים. אילן, זה אמירה שאתה צריך לחזור בך בה, כי אתה עכשיו השוויתה את עזרא דאווי, השוויתה את עזרא דאווי לילד שקד ונפתלי בנט, אתה משווה את עזרא דאווי לילד שקד ונפתלי בנט, זה לא מתאים לך. מעולם לא עושה חשבון נפש. אילן, זה לא מתאים לך. מעולם לא עושה חשבון נפש. זה ההבדל בגדול. האנשים האלה שפעם היו עזובי הקיר, השמאל לא שונאו עליו, ואיך הוא מדבר? המראה שתהפוך לעתד שתאכל פה את כולם כאן. כל נמני הרבה, אלה שמגבירים ומחזקים. זה בדיוק דיבר. אתה עכשיו עושה מעשה לא ראוי. תקשיב לי ואז בבקשה. יורק בין העיניים, הוא שלוקח. אילן, תן לו. אילן, זה לא מתאים לך. תאמין לי, אני לא צריך לדבר. לא מתאים לך. תשמע. הוא עושה אפק אדם נטרל. חברים. תן לזה אפשר. הוא אומר לך, חברים. שלום. אני מאוד אוהב. אני יכול להגיד לך רק דבר אחד. אני, שהגעתי לכנסת, ראיתי שמרץ יותר גרועים מהרשימה. אני מאוד אוהב. ועכשיו זה אפשר. למה? יותר גרועים מהרשימה. אילן. אילן, אני עומד על זכותו של זאב לדבר. בביטן הוא מביטן 28. תודה. אתה קוראים לו ביטן. אני מאוד אוהב את אילן גילון, אבל אמר דברים מקוממים. כן. דוד. דבר, דבר. תן לדבר. דבר. תשמעו, זה מקומם. א', ההשוואה הזאת היא עזרא נאווי, להשוות אותו לשרת המשפטים ושר החינוך. תשמע, אילן, אין לי מושג מי זה עזרא נאווי. אנחנו מדברים. אבל השוויתה אותו. אילן, השוויתה אותו לאנשים. אילן, אני קורא אותו לאנשים שיושבים בממשלה. אני שותק. מה שהכי מקומם בסיפור הזה זה לא עזרא נאווי. זה כשאתה מביא תחקיר והוא ראוי וטוב שהוא שודר, ואז התגובה האוטומטית היא, זה אדם אחד. זה שוליים, הוא לא מייצג. למה מקרה דומה והפורעים האזויים שעשו אותו הם כן מייצגים? למה זה הימין? למה הימין צריך להיות חשבון? כסמודריץ' הוא חבר כנסת. תן לו, תן לי סיים משפט. תן לו לציין. למה כל הימין וכל המגזר הדתי-לאומי צריך לעשות חשבון נפש כמגזר, כציבור? לא כולם. כל הפוליטיקאים נדרשים לחשבון נפש בגלל כמה הזויים, פושעים, מה שאתה לא רוצה עליהם. אז חשבון נפש. זה אדם אחד. מאיר שטרית. אני מציע להוריד גם את הווליום פה באולם. לא, פה בשם, עם אנשים נהנים. באולפן. אבל יש כלל שאומר, איש בחטאו יומת. אני נגד הכללות בכלל. איש בחטאו יומת. אדם שלא בסדר, צריך לטפל בו כאילו בסדר, ולא צריך לעשות הכללה של אחרים. לא בשמאל ולא בימין. בכלל, ההתנהגות צריכה להיות שונה ואחרת, לצערי, ממה שקורה היום בשוק. ועדיף באמת להתייחס לכל אדם כאדם בפני עצמו. ולא להשליך ממנו אוטומטית על אחרים. לא בימין, לא בשמאל. אני מסכים. ואילן, תחזור בך מההשוואה הזאת, זה לא מתאים לך. עזרא נאווי ונפתלי בנט ואילת שקד, מה הקשר? אם אתה... באותה נשימה, תחזור בך. לא, אני לא אחזור בי, משום שאני מדבר על ימין מול שמאל, בעניין של התופעה של הסתה. אתה יודע ש... אוקיי. אוקיי, אז אנחנו עוברים... כשעומד לך חבר כנסת ואומר שהוא מוכן להיות תליין חובב בשעות הפנויות שלו, לא יודע מי זה עזרא נאווי, את האמת אני אגיד לך, אין לי מושג מי זה עזרא נאווי, בחיים שלי לא בגדתי, אתה לא מכיר אותו. צ'רצ'יל היה פרלמנטר מאוד מאוד חריף ועם חוש הומור. פעם, בזמן נאום בפרלמנט,
מישהו העליב אותו. אז הוא אמר, אדוני יושב ראש, האיש הזה לא ראוי לשבת אפילו בין חזירים. אז הוא אומר, תחזור בך. יושב ראש אומר, תחזור בך. אמר, אדוני, חזר בי, הוא כן ראוי. וזה מביא אותנו לקריאה האישית. קריאה אישית. זאב, גם אתה מתחיל. אני, הקריאה האישית שלי זה לאותם שלפנים מהמותן. בגלל שאתמול בערב, כשמישהו עוד חשב שלא יכול להיות שזה מקריות, ההצתה של משרדי בצלם, זה חייבת להיות הצתה. לא נשמע הגיוני בעיתוי הזה? אבל אנחנו לא עובדים לפי היגיון, בגלל שאנחנו צריכים לבדוק עובדות ולחכות שהדברים ברורים. והנה הבוקר, קצר חשמלי, לא אני, חוקר שריפות מטעם המשטרה. וכל אותם ח"כים ערבים, וגם יושבת ראש המפלגה שלך, שעוד הבוקר הספיקה להוציא הודעה שמגנה את ההצתה לכאורה או כנראה, תיקחו אוויר, תמתינו, כמו שאתם מצפים אגב מהכיוון השני לעשות בדיוק אותו דבר, לחכות ובשום שכל. מאיר שטרית. אני קורא לממשלה לפעול בהתאם לכיוון שלה, ומציע לה דרך לעשות את זה. כשהיא מדברת על אכיפת חוקי תכנון ובנייה במגזר הערבי, הצעתי לפעול בשיטה הבאה, גישה הבאה. שאגב, התחלתי אותה כשהייתי שר הפנים, ברגע שיצאתי זה נעצר לחלוטין. אחת הבעיות הגדולות ביותר היום של ראשי הרשויות במגזר הערבי איננם אחראים לתכנון ובנייה. אין ועדות בניין ערים כמעט בשום יישוב ערבי. יש בודדים שיש להם, רק אום אל-פחם יש לה, ועוד אולי סכנין. כל אחרים אין להם בכלל ועדות בניין ערים. ולכן כל המגזר הערבי מרוכז ב-39 ועדות מרחביות, שבתוכם שמים בכל ועדה כזו, נגיד 8 או 9 יישובים ערביים, מעמידים בראש הוועדה איזה יהודי מאיזשהו מקום, חבר של ההוא או שלא של ההוא, יש המסע, הבחור הנציג, יש שם נציגים של, של המועצות הערביות, המוצאות לא אחראיות על אכיפת חוקי תכנון ובנייה, כי זו לא סמכות שלהם. כשאתה בא ואומר לו, תשמע, איך אתה מרשה שיבנו אצלך לא כחוק? הוא אומר, מה אתה רוצה ממני? אני לא ועדה, ועדה תפנו אליה. אני מציע להקים ועדת בניין ערים מקומית בכל יישוב, ערבי ויהודי. במגזר היהודי זה מסודר? רוב היישובים היהודיים יש בהם ועדות בניין ערים מקומיות. יישובים קטנים אין בהם, כמו גדרה, גן יבנה, יש להם ועדה משותפת. גם שם, אני בעד לתת כלי התכנון ביד של ראש העיר, ואז אתה יכול לדרוש ממנו, א', הוא יטפל בהוצאת רישיונות בנייה, ולא יכול לבוא טענות למדינה. שניים, הוא יטפל בהריסה ובטיפול באכיפת חוקי תכנון ובנייה. היום בעצם הם לא אחראים. תודה, תודה. חבר הכנסת ביטן. ראינו היום עוד התקפה על יהודי במרסיי. אני קורא ליהודי צרפת, יגיע הזמן לעלות לארץ. הם רובם קנו, דרך אגב, דירות בישראל כבר, הכל מוכן. זאת עלייה טובה מאוד מבחינתנו, ואנחנו צריכים לקרוא להם מספיק כבר. לשבת בצרפת ולאנטישמיות, התקיפות של מוסלמים, הדבר עבר את הגבול ומגיע הזמן שיגיעו לישראל. ובנוסף לזה העיר לי גם שטרית הזה, מהצד השני אנחנו צריכים לעשות את העבודה ולהקל עליהם את החיים, כמו למשל רופאים שמגיעים וצריכים לעשות בחינות שאני כעורך דין, אם הייתי צריך היום לעשות בחינה, לא בטוח שהייתי עובר את הבחינה של הלשכה. לכן צריך לתת להם את הכלים גם להגיע לישראל. חסר רופאים בצורה במדינה, בצורה פראית, מגיעים רופאים מומחים. שהיו בצרפת עשרות שנים רופאים מומחים, לא יכולים לעבוד בארץ. אילן גילאון. אני חושב שהמדינה שלי נמצאת בליקוי מקורות כלשהו. אני בהחלט חושב שהזובי הקיר הפכו לענה מרה, ועוד מעט הפוך להטת שתשרוף פה את הכל. ולכן הגיע הזמן לחשוב, גם גורמים בתוך הקואליציה, אבל בוודאי כל כוחות האופוזיציה, עם השוני והמגוון ביניהם, לחשוב על חזית הצלה לאומית למדינת ישראל, כדי להוות את תנועת התיקון הבאה, כי תשמע, אנחנו, אתה יודע, ביקשנו להיות כאן אור לגויים לאור חזונם של נביאי ישראל. ואנחנו רחוקים תג פרסה מהעניין הזה. מעולם, אצל אף ראש ממשלה, לא הייתה תחושת הניכור והחוסר ביתיות, כמו שנמצא צד ראש הממשלה הזה, שכל תכליתו כפרזנטור הוא לשרוד, ולא מעבר לזה. אני, אתה יודע, הייתי חניך של ויקטור שם טוב. וויקטור שם טוב היו לו בכניסה לחדר שלו את כל האיורים המגחכים אותו ואת כל הקריקטורות שלו, ופעם שאלת אותו למה זה, הוא אמר לי כדי שאני לא אתפוס את עצמי יותר מדי ברצינות, הוא בעצם אמר לי כי השליחות שלי היא יותר חשובה ממני. יש לי ראש ממשלה שהוא יותר חשוב מהשליחות שלו, וזאת הבעיה. בוא אני גלה לך... שהיום הייתם כמו ויקטור שם. בוא אני גלה לך סוד על מישהו שאתם לא תצפו שזה היה שם. בעוונותיי עבדתי זמן קצר עם אהוד ברק, לאהוד ברק... היה בלשכה קיר שעליו היו כל הקריקטורות שלו, והוא עמד על זה שכל יום גם את המרושעות ביותר ידביקו על הקיר. אבל זאת ככה... אבל הוא לא עשה את זה מהטעמים ההפוכים. אני לא... אני רק סיפרתי עובדה. ואם אמרנו עובדה, נגיע לתחקיר של עובדה. דיברנו על המשמעויות הפוליטיות ועל התגובות שהיו. אחת התגובות הבעייתיות תמיד זה התגובה האוטומטית נגד התקשורת.
למה עובדה הכלילה, למה עובדה לקחה את עזרא נאווי ואמרה שהשמאל היא לא בדיוק עשתה את זה, אבל לא חשוב, היה תחקיר, אפשר לאהוב את התחקיר, אפשר לא לאהוב אותו, אבל צריך לקבל את העובדה שתקשורת במדינה דמוקרטית עובדת על פי כלים עצמאיים. אין לי מושג, וגם אם יש לי, מה הדעות הפוליטיות של אילנה דיין או של עמרי אסנהיים, הם אנשים הגונים, הם אנשי מקצוע, תנו לתקשורת לעבוד. בהרבה מקרים היא עושה עבודה לקויה, ואז צריך לתקן אותה. בהרבה מקרים אנחנו לא אוהבים תחקיר כזה או אחר. בהרבה מקרים אנחנו לא אוהבים ביטוי כזה או אחר. יש תחליף שהוא רע יותר, וזה סתימת פיות. תנו לתקשורת לעשות את עבודתה. עד כאן קריאה אישית, עד כאן קריאה שלישית. שלום שלום.